הביטו ביד שלכם. איך אתם יודעים שהיא באמת שלכם? נראה ברור, אלא אם חוויתם את אשליית יד הגומי. בניסוי הזה, יד מלאכותית ממוקמת מולכם, והיד האמיתית שלכם מוסתרת מאחורי מסך. מלטפים את שתיהן במברשת צבע. לא משנה כמה תגידו לעצמכם שהיד המלאכותית לא שלכם, בסופו של דבר תתחילו להרגיש שהיא כן, ובסופו של דבר תראו כשיאיימו לדקור אותה עם סכין. זה אולי רק טריק זמני, אבל הוא מצביע על אמת גדולה יותר. לגוף שלנו, החלק הפיזי והביולוגי שלנו, ולנפש שלנו, החלק החושב והמודע, יש יחסים מורכבים וסבוכים. מי מהם מגדיר אתכם? או את עצמכם? האם אתם גוף פיזי שרק חווה מחשבות ורגשות כתוצאה מתגובות ביוכימיות במוח? זה יהיה גוף עם נפש. או האם יש חלק לא פיזי שלכם שמושך בחוטים, אבל יכול לחיות מחוץ לגוף הביולוגי שלכם? זאת תהיה נפש עם גוף. זה מחזיר אותנו לשאלה העתיקה. האם הגוף והנפש הם שני דברים נפרדים? בניסוי מחשבתי מפורסם, הפילוסוף מהמאה ה-16 רנה דקארט הראה שאפילו אם כל התחושות הפיזיות היו רק חלום הזייתי, הנפש שלנו והמחשבות שלנו עדיין היו שם. בשבילו זו הייתה ההוכחה הניצחת לקיום שלנו. וזה הוביל אותו למסקנה שהמוח המודע הוא משהו נפרד מהגוף הפיזי, והוא היוצר את ליבת הזהות שלנו. המחשבה על תודעה לא פיזית משקפת את האמונה של דתות רבות בנשמה לא מוחשית, שעבורה הגוף הוא רק מיכל זמני. אם אנחנו מקבלים את זה, צצה בעיה אחרת. איך מתקשרת נפש לא פיזית עם גוף פיזי? אם לנפש אין צורה, משקל או תנועה, איך היא יכולה להניע את השרירים שלכם? או אם היא יכולה, אז למה הנפש שלכם מניעה רק את הגוף שלכם ולא של אחרים? כמה הוגים מצאו דרכים יצירתיות לעקוף את הדילמה הזו. לדוגמה, הכומר הצרפתי והפילוסוף ניקולס מלברנש טען שכשאנחנו חושבים על להושיט יד למזלג, זהו למעשה אלוהים שמניע את ידינו. כומר פילוסוף אחר בשם ג'ורג' ברקלי הסיק שהעולם המוחשי הוא אשליה, שקיימת רק כתפיסה מנטלית. השאלה הזו של נפש מול גוף מעסיקה לא רק פילוסופים. עם התפתחות הפסיכולוגיה ומדעי המוח, הופיעו גם תובנות מדעיות. הרבה מדענים מודרניים דוחים את הרעיון שיש איזושהי הבחנה בין הנפש והגוף. מדעני מוח טוענים שהגוף שלנו, יחד עם החושים הפיזיים שבו, משולבים עמוקות בפעילות המוח שלנו ויוצרים את מה שנקרא מודעות. מהיום שאנחנו נולדים, ההתפתחות המנטלית שלנו נוצרת דרך פעולות הגוף שלנו עם העולם החיצוני. כל מראה, צליל ומגע יוצרים מפות וייצוגים חדשים במוח, שלבסוף מנטרים את חוויית העצמי שלנו. ויש לנו חושים אחרים, חוץ מה5 הרגילים, כמו חוש שיווי המשקל וחוש המיקום היחסי של איברי גופנו. אשליית יד הגומי וחוויות דומות של מציאות מדומה מראות לנו שהחושים האלה יכולים להטעות אותנו בשיפוט העצמי שלנו. הם גם מראים שהגוף שלנו ותחושות חיצוניות הם בלתי נפרדים מהמודעות הסובייקטיבית שלנו. אם זה נכון, אז אולי הניסוי של דקארט היה שגוי מההתחלה. אחרי הכל, אם אנחנו עוצמים את העיניים בחדר שקט, תחושת הגוף אינה דבר הניתן להתעלם ממנו. השאלה של נפש וגוף הופכת מעניינת במיוחד בתקופה בה אנו שוקלים טכנולוגיות עתידיות, כמו תותבות עצביות ורובוטים נלבשים, שיכולים להפוך להמשך הגוף שלנו. או הרעיון המעט יותר רדיקלי של העלאת הנפש, שמשחק עם האפשרות לחיי נצח בלי גוף, על ידי העברת התודעה האנושית לתוך מחשב. אם הגוף ממופה עמוק במוח, אז על ידי הרחבת תחושת העצמי שלנו למכשירים לבישים חדשים, המוחות שלנו אולי יותאמו לבסוף לגרסה מחודשת, בעלת ייצוגים חושיים חדשים. או אולי העלאת התודעה למחשב כלל לא תתאפשר, אלא אם נוכל לדמות גם גוף שמסוגל לספק תחושות פיזיות. הרעיון שהגוף שלנו הוא חלק מהנפש שלנו ולהפך, גם הוא לא חדש. הוא נמצא באופן נרחב בחשיבה הבודהיסטית,
כמו גם בכתבים של פילוסופים מהיידגר לאריסטו. אבל בינתיים אנחנו נשארים עם השאלה הפתוחה. מהו בדיוק העצמי שלנו? האם אנחנו נפש שמצוידת בגוף פיזי כמו שהציע דקארט, או אורגניזם מורכב שקיבל מודעות במשך מיליוני שנות אבולוציה, תודות לכך שיש לנו מוח גדול ויותר נוירונים מאבות אבותינו? או משהו אחר לגמרי, שאף אחד עדיין לא חלם עליו? המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.